הברקה של ניקול. והפעם, 3 הברקות מגניבות שיקלו על החיים בבית. הדרך היעילה לגהץ. לוקחים רדיד אלומיניום, חותכים, פורסים, עוטפים ומגהצים. רדיד האלומיניום יקרין את החום חזרה, והגיהוץ יהיה יעיל ומהיר יותר. הדרך היעילה לייצר אריזת ואקום. לוקחים שקית ריצ'ארג', פותחים, שמים בתוכה גבינה, נקניק או אפילו חזה עוף. מכניסים לקערת מים, סוגרים, מוציאים, תתבצע אריזת ואקום לשמירה על טריות המזון. הדרך היעילה להקפיא בצק במנות. לוקחים שקית ריצ'ארג', שמים בתוכה את הבצק, משטחים, לוקחים צ'ופסטיקס, מטביעים קווים עמוקים לאורך השקית, מקפיאים ומשתמשים במנות קטנות לפי הצורך.